עכשיו, מה שקרה כאן זה דבר שלא יעשה. מה שקרה כאן זה דבר שלא יעשה. אני שמעתי על חוק איראני אחד. אתם מכירים אותו, חוק איראני. אמיר, אתה מכיר את החוק איראני. אז עכשיו אני אומר לכם, פה זה לא איראן. מה זה כאן? משטר האטום? מה זה הדבר הזה? יש כאן, יש כאן, כשאני הייתי ראש הממשלה, ואני לקחתי על עצמי את עניין של מוקדי התיירות, אתרי מורשת. אני עשיתי חשבון, אני אמרתי, לא יהיה זה, לא נקים ליד קיבוץ כנרת, כי זה קיבוץ, לא נקים את תל חי מחדש, כי זה כפר גלעדי. מה זה? איפה נשמע דבר כזה? זהו באתלית? זה צריך רק ליכוד? זה אתרי מורשת. זה אתרים של העם כולו. ואני נתנו מאות מיליוני שקלים לחדש אתרים קדומים ובתקופה החדשה, ולא עשינו שום שיקול. איפה נשמע דבר כזה? זה מדינת היהודים, זה מדינה דמוקרטית, היא משרתת את כל אזרחיה, וסוף סוף עלינו על דרך המלך בבית שען, שחיכתה לימים האלה, שחיכתה לתנופה הזאת. ואתם באים לחתוך את זה? אתם לא מתביישים לשלוח מכתב כזה? מכתב פוליטי קטנוני. ולדעתי גם אסור בתכלית האיסור. אסור לעשות דבר כזה. יש פה פרויקט, צריך להמשיך בו, צריך להעצים אותו, צריך להוסיף צפים כדי להאיץ את הבנייה הנפלאה שישנה כאן. זה הדבר הראשון שיש לי להגיד. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, זה יום חג, יום חג עם כתם בעיסה, אנחנו נסיר את זה, אנחנו נתקן את כל הדברים. כשממשלה בראשות הליכוד תחזור, כל הנזקים שהם עושים, אנחנו נתקן את זה, וזה יקרה, זה יקרה.